איזה אח גדול שהיה יכול לשמור עליי. אם אתה רוצה להיות חבר של אחותי, אתה חייב לבקש ממני רשות. הם מציקים לי, הם רודפים אחריי, הם חושבים שהם קובעים עליי, הם רוצים את הרובוט שלי. אני לימדתי אותו להיות אח גדול טוב. אתה לימדת אותו להיות בריון. לא רוצה להיות אח בריון, רוצה להיות אח חבר.